מוכן? מוכן. שלום וברכה ברשות ראש הישיבה, ברשותכם. אני אחלק את השיעור לשני עניינים. עניין הראשון על דברים שקורים היום בארץ שההשלכות שלהם לגבי אדם שומר תורה ומצוות שחי פה בארץ. ואחר כך רציתי לדבר על עוד עניין, על מה שלכאורה קוראים הכופרים טעויות בתלמוד. ובגלל הטעויות האלה לכאורה הולכים ורוצחים נשמות של בני ובנות ישראל, בטענות שכל מה שמראים בסמינרים וכל הבעלי תשובה זה הכל בלוף. כי הנה, בואו נראה לכם שכן יש טעויות בחז"ל, והרבנים מערימים עליכם ומרמים אתכם וזה שקר, והרבה כבר נפלו. והנפילות הן נובעות רק מבורות. אם אדם היה יודע בדיוק מה זה התלמוד ואיך הוא מחולק, אז בתוך 5 שניות הוויכוח היה נגמר. מספיק שלא יודעים פרט 2, משלמים מחיר כבד מאוד. זה החלק השני של השיעור פה. ומי שמכם לא מכיר אותי, אני לא חי בישראל, אני חי בניו יורק הרבה שנים, משנת 89. אני מוסר דרשות כבר 20 שנה בכל העולם, בכל מיני מדינות, בעברית ובאנגלית, וברוך השם, השם עזר לי להגיע לכל קצוות תבל ולקרב עשרות אלפי יהודים שישמרו תורה ומצוות. והסרטונים שלי, מי שמכם פעם ראה ביוטיוב, מתורגמים להרבה שפות. וגם היה לי עימות מפורסם עם הכומר, הפרופסור לנצרות, שגם עזר שהרבה מהיהודים שנפלו בקט השוטים הזאת, אז חזרו משם חזרה, וגם הרבה כמרים בעצמם עזבו את הכנסייה. אחרי שראו את זה, ראו שבעצם הנצרות הזאת זה בלוף מטופש, לא סתם בלוף. יש בלופים שמתוחכמים, לוקח זמן לעלות עליהם, ויש בלופים שממש עניין של דקה שתיים אתה מיד מבין שזה מטופש ברמות של גן ילדים. זה קצת הקדמה, בואו ניגש לעניין. כרגע, לפי מה שאני רואה, אמנם אני לא חי כאן ולא חש את זה כמו שאתם מסתם חשים את זה, הארץ רוכשת וגועשת בעקבות המצב הפוליטי, ובחירות מתקרבות, ויש לזה השפעה מיידית על כל החרדים בארץ, שהציבור החרדי לצערנו הרב התפלג לכמה קבוצות. וכידוע לנו, כשאין אחדות, בסופו של דבר כולם הרי משלמים את המחיר. כידוע חז"ל המפורסמים שאחיו והצבא שלו שהיו רשעים הצליחו במלחמות יותר מדוד וחייליו שהיו צדיקים. משמע, איך ייתכן? אלא הם היה ביניהם אחדות, בין הרשעים הייתה אחדות. אותו דבר מגדל בבל, הקדוש ברוך הוא מכל העונשים שבעולם התחיל בלבלבל את שפתם כדי להרוס ביניהם את האחדות, ללמד שאף על פי שהמזימה שלהם זדונית והיא נגד השם, ממילא הקדוש ברוך הוא רצה ללמד שכביכול הוא פוחד מהם, כביכול, להראות לאנושות שנגד אחדות של הרשעים אין הרבה מה לעשות. ואמרתי כבר אתמול בדרשה בראשון לציון, אמרתי מזלנו אנחנו כעם ישראל, יש לנו מזל אחד גדול. אמנם אנחנו אומרים בהגדה, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, כבשה אחת בין 70 זאבים. אז ממילא אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו אין ספור ניסים כל שנייה ושנייה כדי להציל אותנו מהישמעאלים ומשאר הגויים. אבל דבר אחד לא הרבה חושבים עליו, בעצם הערבים לא היו צריכים בכלל להשקיע סנט אחד בלהכחיד אותנו. לא היו צריכים לקנות נשק ולא היו צריכים לבנות טרור ולהתאמן וכל הדברים האלה וכל המחנות של האימונים שלהם, לא היו צריכים את כל זה. כל מה שהם היו צריכים יום אחד של אחדות, זהו. אם הייתה ביניהם חס וחליל היום אחד אחדות, נגמר היה הסיפור שלנו. כי גם אפילו בדרך נס היה קשה להציל אותנו. בדרך הטבע ודאי שלא, כי אם היו באים עליך כמעט 2 מיליארד מוסלמים מכל העולם ומתחילים ללכת ברגל ונכנסים כאן לארץ,
איך, מה תעשה? אנחנו 6 מיליון, נגד כמעט 2 מיליארד אנשים, נשים, ילדים, נכנסים לתוך הארץ, אומרים, זה שלנו, נגמר. מה העולם היה עושה? הרי העולם גם ככה נגדנו. ממילא, הכל היה נגמר. כל הצבא שלנו לא שווה כלום, והממשלה, כולם היו נכנסים לפאניקה, כולם מטלפנים לכולם. האמריקאים היו אומרים, חבר'ה, זה מצב רגיש, תשבו בשקט עד שיעבור זעם, מנהיגים בדורנו כבר אין, ובמילא הכל היה מגיע לסופו. מה הקדוש ברוך הוא היה עושה? מה נעשה? נראה עליהם? נהרוג אותם? תהרוג להם 20,000, כמה? נו, מה עם השאר? אתה לא יכול, אין לך מספיק נשק אפילו בשבילם. הם היו נכנסים, שמים כרגיל את הנשים ואת הילדים בהתחלה, לא היה לך מה לעשות. רגע אחד של אחדות ביניהם והכל היה נגמר. רק למזלנו, הם שונאים אחד את השני לא פחות מה שהם שונאים אותנו, והשנאה שלהם אחד לשני היא מעביר אותם על דעתם, ובזכות זה אנחנו ניצלים. הקדוש ברוך הוא כל הזמן מסכסך ביניהם, וממילא אנחנו ניצלים. היום אנחנו במצב הפוליטי שרותח פה במדינה, ממילא זה מוליד המון המון לשון הרע וזלזול בחכמים. עכשיו צריכים להבין נקודה אחת שהרבה לא מבינים. קודם כל שאלה, אני בכלל תמיד שאלתי, אמנם אני לא גר כאן, אולי השאלה שלי היא בשאלת תם, כיוון שאין חכם אלא כבעל ניסיון, אולי אם הייתי גר כאן גם אני הייתי נופל בזה. אני בכלל שאלתי, מה לאברכי כולל שעמלים בתורה בכלל לדעת מי הפוליטיקאי שנלחם נגד השני? מה בכלל לדעת את זה בכלל? מבחינה, אני חשבתי לתומי ככה, מסיח לפי תומו, אני חשבתי לתומי שבן תורה אמיתי בכלל אסור לו לדעת מתי יום הבחירות בכלל. אסור לו בכלל לדעת. איך זה ייתכן שבכלל הוא יודע שיש בחירות? וגם כבר שמע נגיד שיש בחירות, איך בכלל הוא יודע מי נגד מי ומה המצע שלו ומה וכו', ומי אמר על מי ומה אמר על ההוא וזה נגדו וזה תפסו אותו עושה כך, איך בכלל הוא יודע את כל זה? אפשר גם ללכת אפילו יותר רחוק, איך בכלל בן תורה אפילו יודע לקשור עניבה? כן, אין לה דבר סוף אמנם, אבל הנקודה שאני שואל על הדברים האלה, על מה שקורה, הפוליטיקה הרוקחת וגואשת וסביבו, איך בכלל הוא יודע מזה? הוא הרי אמור היה להיות כל כולו בתוך התורה. תורתו אומנותו, זה כל חייו. לא יודע כלום, לא מבין מה הולך, לא יודע מה זה ספורט. לא יודע מי המשפחה שלו אפילו, לא יודע שנולדה לאחותו איזה ילדה ויש לו, בכלל לא מעורה, לא מעניין אותו, החיים שלו זה בתוך התורה. ומילא שהוא מתחיל להתערבב בתוך כל הדברים שמסביב, תורתו נעשית קרעים קרעים, שעה שעתיים הוא מתמיד, פתאום הוא מתעסק בשטויות, אחר כך עוד שעה שעתיים, ומילא זה כמו לחמם מים והם אף פעם לא מגיעים לרתיחה. מעלה מוריד, מעלה מוריד, לא יוצא ממנו כלום בסוף. יישב בבית המדרש 30 שנה, אחרי 30 שנה סוגיה אחת מאלף עטף הוא לא יכול להגיד. וגם לא להלכה למעשה, לא כלום, סתם פלפולי סרק, שום דבר. אז מה יצא לך מכל זה? כל החיים שלך ויתרת על כל כך הרבה דברים כדי להיות עמל בתורה, בסופו של דבר גם זה לא השגת? אז מה הרווחנו בזה? זו השאלה שסתם אני שואל בתור, איך אומרים? בתור טעם. ייתכן שהניסיון גדול, אני לא יודע, אולי יש כאן עניינים. אתמול למשל שאלתי, מה בכלל אנשים מתעניינים בזה? אז אמר לי איזה אחד, אומר לי, זה לא כל כך פשוט. למה? כי בישיבות, בארץ, כולם משתייכים לאיזה סוג של מפלגה, נאמר, שהם הפטרונים שלהם מבחינה כלכלית. זאת אומרת, אותם חברי מפלגה, בלי להיכנס לשמות, אני גם לא בוחר צדדים וכו', אני רק סתם מדבר באופן כללי. אותם חברי מפלגה אומרים שאם אתם לא תתמכו בנו ולא תוציאו את האברכים ואת הבחורים לרוץ ולקדם את המועמד שלנו וכו', אחרי שהוא ייבחר, קודם כל אם הוא לא ייבחר אז לא תקבלו פרוטה, אז לא יהיה לכם תקציבים, וגם אם הוא ייבחר ואתם לא עזרתם, איך אומרים, אנחנו כבר נתחשבן איתכם. אז ממילא מכניס את כל המערכת ללחץ, זה גורם כנראה לביטול תורה, ואז מתחילים האנשים לבזבז זמן על הדברים האלה, וכולם בטענה שזה מה, זה דעת תורה. כי חייבים לעזור לאותו אחד, כי אם לא נעזור לו, אם אין קמח אין תורה. תכן שזה נכון, אני לא יודע. צריך השתדלות גם, מה נעשה? אבל זה לא מה שאני באתי לדבר. אני רק באתי לדבר על הלשון הרע והשנאת חינם שזה גורם. יש כאן בעיה רצינית. יש, נאמר, אדם כבר החליט לבחור למישהו. תבחר ותשתוק.
מה אתה צריך ללכלך על השני כל הזמן? מה צריך כל הזמן להגיד על ההוא ככה ועל ההוא ככה? זה פה נכשלים, פה הכל נגמר פה. ברגע שבן אדם מתחיל גם לדבר רע על האחרים, וכל הזמן, וזה מוסיף, והשני מוסיף על דבריו, ומלכלכים עליו, ועושים לו את החיים, והילדים שלו מסכנים, וכולם נפגעים מזה, אז ממילא שלושה נאנשים שמדברים לשון הרע. אתה אחד מהם, אתה דיברת, זה ששמע, וזה שגם מדברים עליו, מכל הכיוונים מפסיד, גם מדברים עליו, גם הוא נאנש בסוף. למה? למה עשית כך וכך שמדברים עליך? אז גם עושים לו את החיים פה, וגם עוד לקדוש ברוך הוא יש איתו חשבון. אז כולם פה מפסידים. עכשיו, אחד שהפה שלו מוציא דברי גמרא, לפני שעה אמר איזה מהרש"א קדוש, ישב על התוספות איזה שעתיים, אחרי 5 דקות יוצא בהפסקה, מדליק סיגריה ומתחיל ללכלך על איזה מישהו, שהוא גם שומר שבת. אסור לדבר על שומרי שבת לשון הרע. מילא תגיד, היה איזה חילוני רשע, שונא תורה, אפיקורס, בסדר, נו, יש מתירים. אבל אותו אחד הוא גם שומר שבת, וגם אותו פוליטיקאי, גם תגיד שנאמר, תגיד שהוא מושחת, מבחינה כלכלית, ומקבל שוחד, ולא יודע, ועושה כל מיני טריקים, גם אם תגיד שאתה צודק, גם אם אתה צודק מה שאתה טוען, למרות שכל מה שאנחנו יודעים זה רק ממה שאומרים בחדשות, לא יודעים לעולם את האמת, גם אם נאמר שאתה צודק, עדיין, הרי אם אתה היית בנעליו, היית יותר מושחת ממנו. מה הראיה? תן לכם ראיה. בואו רגע נחשוב רגע שנייה. עכשיו בן אדם הוא אברך כולל, נותנים לו משכורת בקושי לחיות, ברוך השם, ואיך שהוא שורד כל חודש בניסי ניסים, הקדוש ברוך הוא שולח לו השלמות מפה ומשם, ואיך שהוא שורד ושורד ושורד ושורד. יום אחד אומרים לראש ישיבה שלו, שמע, אנחנו צריכים איזה אברך מבריק כדי להכניס אותו לכנסת. יש לנו מחסור באנשים שמבינים, תן לנו איזה בעל תשובה חריף שיודע להתמודד עם כל אותם רשעים, שידע לנגח אותם. אז הוא לוקח מכל האברכים איזה אחד שהוא לא רק חכם וחריף, אלא אחד שגם יודע להתמודד עם הצד השני, כי הוא היה שם פעם, כן? אז נותנים לו עכשיו לאברך הזה להיכנס לפוליטיקה. עכשיו הוא נכנס, ממנים אותו נגיד לאיזה סגן שר או לעוזר של שר, ועכשיו נותנים לו איזה ועדה, והוא אחראי על תקציבים. עד עכשיו קיבל, אני יודע מה, 2,000 שח בחודש, לא 3,000 שח, לא יודע כמה, ועכשיו פתאום עוברים לו מיליוני שקלים בשבוע ביד. עכשיו הוא יגיד, אני הרי ירא שמיים, אני חס ושלום לא אגזול כספי ציבור. אבל יש דברים שכן מותר. מיד היצר הרע מראה לו היתרים. מה אומר לו? הנה, תראה, יש עכשיו מכרז, איזה חברת אוטובוסים יסיעו את הילדים לתלמודי תורה. 5 מועמדים, פחות או יותר אותו מחיר. מה אכפת לך? מבחינת המדינה, המדינה לא מפסידה. אם היא תיקח את הראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, אין נפקמינה מבחינת המדינה. אבל אחד מאלה מציע לך 1,000,000 שקל מתנה, אם תבחר בו. אז מה אכפת לך? המדינה לא מפסידה, ואתה מקבל 1,000,000 שקל. גם לך יש ילדים לחתן, מצווה, האדם צריך לעשות לביתו, אז היצר הרע מצייר לו את זה עכשיו, הוא וואי, הוא איזה צדיק אני, איך אומרים, הורג 2 ציפורים באבן אחת. וממילא, הוא אומר לה, הוא טוב, הנה מספר חשבון, פתח בשוויץ, העבירו לו 1,000,000 שקלים. ככה זה מתחיל. אחרי זה מתחיל פה, ואחרי זה 20 מיליון, ואחרי זה זה, ועד שהוא נתפס והולך לבית הסוהר, ומתחילים כל העניינים. אבל מה אתה חושב? שאתה יותר טוב ממנו? ניסיונות הם קשים. רק אנשים במדרגה גבוהה, גבוהה, גבוהה מאוד, יעמדו בניסיונות האלה. לכן מי שכבר נכנס לשם זה שדה מוקשים. זה מקום שמועד לפורענות. אז ממילא הוא אותו אחד, הוא מסכן. לי יש בן דודה שהוא תלמיד חכם ענק, שחי פה בירושלים, ומקובל גדול מאוד גם, ונחבא אל הכלים. הוא היה תלמיד של חכם בן ציון, 12 שנה לומד איתו חברותה. לא סתם, אדם מבריק, שאני אישית לא זכיתי להכיר עוד כמותו, לא באף מקום בעולם, גם מבחינת ידע, בקיאות, עיון, צדיקות, פרישות, כל המעלות יש בו. ופעם אחת, הוא לפני הרבה שנים לימד אצל הרב אלבז באור החיים, הוא היה כמובן מסמר הישיבה שם, וממילא פנו לרב אלבז כדי להכניס אותו, שייתן להם איזה מועמד רציני לפוליטיקה. אז באו אליו, אמרו לו, כבודו נבחר מכל המועמדים, יש לך את הנתונים הכי מתאימים, בבקשה, יסדרו לך, תהיה בממשלה, וזה.
אז הוא אמר להם, מימיי לא העליבו אותי ככה. זה העלבון הכי גדול שקיבלתי בחיי. אני אעזוב את התורה הקדושה וישב שם 5 שניות עם כל הליצנים והמחבלים וכו'. איך בכלל יעלה על הדעת כזה דבר? הם נרתעו, הם חשבו, ישמח, מקבל וולבו, מקבל עכשיו מזכורת לכל החיים, כבוד, שם ותהילה בכל הארץ. הוא מיד נפנף אותם, תנו ללמוד, תפסיקו לבלבל לי את המוח. הוא כבר ידע, אני אכנס לשם, לא יהיה לי, לא בסוף, לא תורה, לא כלום, עד שהשם ירחם ירד לדיראון עולם. אז ממילא, הוא ראה את הנולד, אבל לא כולם עומדים בניסיון. יש כאלה אומרים, אני איש עשייה, אני אעזור, אני אביא מיליוני שקלים לכוללים, ואני אהיה מזכה הרבים וכו'. וממילא משם, הדרך לנפילה היא קצרה מאוד. לכן, קודם כל צריכים לזכור, א', אסור לדבר על אף אחד רע, גם אם אתה כן יותר טוב ממנו, גם אם היית עומד בניסיון, זה א'. דבר שני, אם אתה אמיתי, אתה יודע בתוך תוכך שאם אתה היית בנעליו, היית או כמוהו או יותר גרוע ממנו. אז איך אתה מזדבר עליו? זה פייר? אתה שופט אותו? הרי אדם נשפט במה שהוא שופט אחרים. אתה עכשיו אומר עליו דברים מסוימים, בזה ידונו אותך, מה אתה חושב? שיבוא לך הניסיון של שוחד או של שחיתות או של מסו פנים, איך ידונו אותך, אתה חושב? באיך ששפטת את אותו אחד. עכשיו, יש כאן מעלה אחרת, יש כאן בעיה אחרת. כל זה בין אדם לחברו, זה פשוט. יש כאן עכשיו בעיה בין אדם למקום, מה הראיה? אדם פגע בחברו, יום כיפור מגיע. כמה פעמים הוא צריך לבקש ממנו מחילה? 3 פעמים. פעם, פעמיים, 3, לא מחל, נגמר. מה אני יכול לעשות? ביקשתי 3 פעמים מחילה. אדם פגע בתלמיד חכם. אדם, מה זה תלמיד חכם בדורנו? זה לא רבי שמעון בר יוחאי, בסדר. אבל הכל יחסי, יפתח בדורו כשמואל בדורו. זה הכל עניין יחסי. אז יש תלמידי חכמים הרבה בארץ שיודעים תורה, כל מה ששואלים אותו משיב בכל תחום ותחום. זה תלמידי חכמים, גמרנו. אז עכשיו, ברגע שאתה מדבר נגד אחד שהוא יודע ללמוד, וכבר לימד ולמד וכו', אתה פוגע בו, ממילא אתה עכשיו חייב לו ללכת אליו אפילו 1,000 פעמים למחילה. בעצם יש לך בעיה עם הקדוש ברוך הוא, זה תלמיד חכם, אפילו ירצה למחול לך, כבודו של הקדוש ברוך הוא פה נמחל. יש כאן בעיות רציניות מאוד. אז עכשיו אדם לא מרגיש, הוא בא ללמוד תורה, וממילא הוא מכניס את עצמו בקלחת של הפוליטיקה, ומתחיל ללכלך על הרב ההוא וגדול הדור הזה, איך הוא תומך בו, זה לא גדול דור, זה עזוב, מה פתאום, זה יותר גדול מזה, הרב הפלוני והרב אלמוני, ושניהם כל אחד יש לו מועמד אחר. ממילא אתה נכנס פה לא אש, בתוך פצצת אטום אתה נכנס. אתה מכניס את עצמך בקלחת, ויוצא שכרך בהפסדך. לא בטוח שבכלל היה כדאי לך להיות חרדי. כי אם היית נשאר חילוני, לא היה אכפת לך כל הדברים האלה, אז היית מקסימום מדבר לשון הרע על חילונים. אבל עכשיו שנהיית חרדי, אתה כל היום מדבר לשון הרע על גדולי תורה. מה הרווחת בזה? הסתבכת מכל הכיוונים. מה הרווחת מזה? יצא שכרך בהפסדך. תגיע לשמיים, יגיד לך, או, איזה יופי, איזה זקן, איזה פאות, אשריך. בוא נראה איך עכשיו דנים ב100 מיליארד עבירות שעשית בשנה האחרונה. מה? אני 100 מיליארד עבירות? מחילה, טעיתם בשם. זה לא אני, יש לי בן דוד באותו שם. לא, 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 אתה. זוכר שדיברת על הרב שתומך בפוליטיקאי הזה? אסור לשמוע לו ככה וזה, והרב שלי אומר שהוא לא שווה כלום. מה אתה מכניס את עצמך? קודם כל, מה אתה מכניס את עצמך? לפעמים באים אליי באמריקה אנשים, תגיד, מי יותר גדול? חכם עובדיה או חכם בן ציון? אז אני עונה להם, כדי לדעת כזו שאלה צריך להיות יותר גדול מחכם עובדיה ויותר גדול מחכם בן ציון, אז אפשר להשוות. בינתיים אנחנו יתושים קטנים תחת רגליהם, איך אנחנו נביע דעה? בכלל, השאלות האלה מטופשות, כי רק הקדוש ברוך הוא יודע מי יותר גדול ממי. כי בכלל זה לא רק הידע התורני והעמל וזה, שאלה דברים חשובים. יש גם עניינים של שורש נשמות, גלגולים, מי היית בחיים הקודמים, מה עסקת, מה הקושי שלך. רק הקדוש ברוך הוא יודע לחשב לפונקציה האגרא. לא כל אחד יודע לחשב. אדם שופט בשר ודם.
הוא יכול לתת עונש צודק לפושע? מעולם לא היה ולא יהיה. מעולם לא שפט שופט בשר ודם אדם בדיוק לפי מה שמגיע לו. מעולם. וגם לא יהיה. זה רק הקדוש ברוך הוא יודע לשפוט בני אדם. עכשיו השופט צריך לדון אדם שרצח, והשני שרצח. יש לו חוק יבש במדינה, מאסר עולם. אבל הרי יש כאן כל כך הרבה קריטריונים לקחת פה בחשבון. זה גדל בשכונת פשע, זה גדל בווילה עם הורים משכילים, זה ככה, זה עשה ככה, זה יש לו מידת הכעס, זה אין לו מידת הכעס, זה בכלל לא עשו לו כלום, זה גנבו לו את כל כספו. יש הרבה קריטריונים פה, צריכים קצת להתחשב. מה המניעים? אין. פה חוק יבש, חביבי. רצח, רצח, אין לי מה לעשות. מאסר עולם, נגמר. בכלל קשה לדעת. מה אתה יכול לחקור? מה עבר על הבן אדם? אולי הוא היה בדיכאון עמוק באותם ימים שהוא עשה את המעשה, לא היה אחראי למעשיו. הרי כתוב, אם אדם נשתתה ואכל מצה בליל הסדר, ואחר כך נהיה פיקח, חזר למודע, הוא צריך מחדש לעשות, לברך ולאכול מחדש, לא יצא לידי חובה. אז אם בזמן הזה שנשתתה גם הרג מישהו, אז ממילא, כמו שהוא פטור, כמו שלא יצא לידי חובה באכילה, ממילא אולי הוא גם פטור על הרצח. הוא לא היה שפוי. אמנם יש בחוק כזה דבר שנקרא אי שפיות זמנית, שמכירים בדבר הזה, שבא פסיכיאטר ובודק ומקלים על האדם. אבל אנחנו רואים שדברים כאלה רק הקדוש ברוך הוא יכול לדון ולחשב וכו'. טוב, נסכם רק את הנקודה הזאת. כל אדם פה שחי במדינה וממילא נשאב לאיזה צד בפוליטיקה, כדאי לכם מאוד קודם כל בכלל לא להיות מעורבים. בכלל, מה נפקא מינה? הרי אתה לא תחליט. זה לא, זה דברים לאנשים יותר גדולים ממך. עדיף לא להתעסק בזה בכלל. עדיף לא לברר, עדיף לא לשאול, עדיף לא, שום, לא להתחיל את הנושא בכלל. כי זה אחד הדרכים במדינה פה שהיצר הרע הורס את התלמידי חכמים, הורס את האברכים, מכניס אותם לכל הדבר הזה ומוציא מהם בסוף, הכל יורד לטמיון. קודם כל שמור על הפה שלך, לא לדבר על אף בן אדם ולא להתעניין גם. כי אם תתעניין זה יביא אותך לידי תגובות. שב בשקט. לפעמים בן אדם עכשיו בא, אתן לכם דוגמה, הוא בא על מנת לשבח, הוא בא לדבר בשבח איזה פוליטיקאי, הוא לא בא לדבר לשון הרע. גם זה מסוכן. למה זה מסוכן? מיד האחרים ששומעים נדלקים כמו אש, אלה שאויבים של אותו אחד. איך שנתת לו שבח? הרי אסור לשבח בן אדם ליד צונאו, זה חזל מפורש. איך ששיבחת את אחד משני הפוליטיקאים, הרי ברור שיש לו גם שונאים. לא כולם בעדו, אפילו הצדיק, אף משה רבנו היה לו שונאים. מי לא היה לו שונאים בהיסטוריה? אם אין לך שונאים, סימן שמשהו אצלך לא בסדר. רב שכולם מתים עליו, לך תבדוק מה חשוד שם. רב שכולם שונאים אותו, לך תבדוק מה לא בסדר שם. רב שיש לו אוהבים ושונאים, טוב מאוד, זה הגיוני. כי יש שונאי תורה ושונאי מוסר, אז הם שונאים אותו. ויש אוהבי תורה ואוהבי מוסר, אז הם אוהבים אותו. אבל אחד שכולם אוהבים אותו, משמע הוא מעולם לא נותן מוסר. מעולם לא פגע באף אחד, אף אחד אף פעם לא כעס עליו. זה נקרא כוסות רוח למת. החפץ חיים כבר התריע נגד אותם רבנים. לפני 100 שנה הוא עשה ועדה ברדין. הוא אמר לרבנים, עד היום כל הדרשנים דיברו בנושא אחד, שכר ועונש, גן עדן וגיהנום. עכשיו בדור שלנו, זה לפני 100 שנה, חפץ חיים, הקדוש, הענק, אמר עכשיו בדור שלנו שפסקו הדרשנים מלדבר על שכר ועונש, גן עדן וגיהנום, לא רק שאינם מועילים לנשמת עם ישראל, אלא מזיקים. אני קורא לכולכם לחזור לדרך אבותינו, דרך התורה, לאהבה וליראה. תעשה ככה, תקבל ככה, תעשה ככה, תשלם את המחיר. רק ככה צריכים לדבר. כמובן, תכניס את כל שאר הדברים, את הנושא, את התורה, מה שאתה מלמד. אבל המטרה של הדרשה צריכה שאלה ששמעו אותך יזדעזעו. קמו עם חשבון נפש. קמו בלי חשבון נפש, דיברת לקיר, במלך אף אחד לא יזכור מה אמרת. רק אם קמו עם חשבון נפש, מחר לא, לאחרי הדרשה, תשאל אותם, תגיד לי, מה אמר הדרשן אתמול? להגיד לך מה הוא אמר, אני לא יודע.
אבל אני דבר אחד יודע, שכל הלילה עשיתי תשובה בגללו. בגלל שהכניס לי ככה חשבון, והתחלתי להסתכל על מעשיי, ופתאום הבנתי שהוא צודק, מצבי אנוש. מצבי אנוש. אמנם אני מחזיק מעצמי הרבה הרבה הרבה, כי אני ויתרתי על עולם הבלוף ויושב בכולל, אבל תכלס הבנתי שבאמת מצבי אנוש, ואני חייב לעשות תשובה יסודית מהיסודות, לא סתם לשחק אותה בנדמה לי. ואז ממילא, הנה, יופי, התעורר לתשובה. היום הרבה דברים הם חיצוניים. שימו לב גם איך שופטים את האנשים לפי המראה, לפי גודל הכובע, לפי המעיל, לפי השחור, לפי הלבן. הכל חיצוני היום. צריכים להתכנס לפנימיות של הבן אדם. אמנם חיצוניות מביאה לפנימיות, זה נכון. ושמלבישים אפילו פושע בלבוש הגון, זה מתחיל להשפיע על מעשיו. אני לא מתכחש לזה, זה ברור. אבל עדיין יש עיקר ויש תפל. אני פעם דיברתי פה בירושלים בבלז, בבניין הגדול. לא פשוט לדבר עם החסידים. אתם יודעים, יש להם קו והשקפה שונה משלנו, בעיקר הספרדים. יש להם קו. חסידות בכלל זה עולם, עולם בפני עצמו. יש שם הרבה דברים שאנחנו מבחינתנו לא לומדים אותם בישיבות. אבל יש שם את העניין הזה של החיצוניות, שהיא מאוד מאוד חשובה. ואני סיפרתי שם מעשה שהיה לי במונסי, שבא לי איזה אבא אחד חסיד, אומר לי, אני רוצה שתדבר עם הבן שלי, הוא אומר לי, is off the דרך, ירד מן הדרך. ציפיתי לראות איזה חסיד שהוריד את הפאות, הזקן, כבר לבוש ג'ינס, משהו בסגנון. פתאום אני רואה בחור, אמנם לא לבוש כחסיד, אבל זקן כן היה לו, כיפה גדולה. התחלתי לחקור אותו, ומתברר שהוא ממש נשמה אדירה היה הבחור הזה. אמנם הוא היה בן 29, זאת אומרת, אבא שלו מסתכל עליו כלוזר. מה זאת אומרת לוזר? גם הוא לא נשוי, הוא כבר קשיש, בן 29 עם מקל, אז כבר אבא שלו אומר, מה, זה עבד עליו הכלח, כן? אז זה דבר ראשון. דבר שני, הוא לא לומד יותר חסידות, והוא לא מתנהג כחסיד, והוא כבר לא מדבר במפתח חסידי, אז אבא שלו מסתכל עליו כשגץ, ירד מן הדרך. ואז בעצם מה התברר? שהבחור הזה קודם כל חצי יום לומד, ולומד הרבה מוסר, ולומד את הרמח"ל, ומסילת ישרים לעומק, ויש לו מידות נפלאות. וממש, אני קיניתי בו בבחור הזה, איזה בחור מתוק, ממש נחמד. אז אני ראיתי את אבא שלו, אמרתי לו, אני בכלל לא מבין על מה אתה מדבר. הבן שלך הוא יותר טוב מהרבה אנשים שיושבים פה שאתה מעריך אותם. הוא מסתכל עליי ככה, כאילו, פניתי לאדם הלא נכון. הוא אמר, מה בזבזתי עליך את הזמן? לא קיבל. אז אני אמרתי שם, מקרה אחר, אני דיברתי על מקרה אחר, אמרתי, בא אליי אחד, אומר לי, אבא שלי כולו בלוף. אמרתי לו, למה? אומר, אבא שלי ראה שאני התחלתי להתלבש ככה, חולצה כחולה, לא לובש יותר שחור לבן, קיצצתי את הזקן, שמתי את הפאות בצורה כזאת שלא רואים אותם, אז הוא רואה בי עכשיו כאילו אני ירדתי מן הדרך. אז הוא אמר לי, אני אתן לך $500 בחודש בתנאי שתתלבש כמו חסיד. אם תמשיך להתלבש כמו חסיד, הכל כרגיל, אני אתן לך כל חודש $500. יותר מה שאברך בארץ מרוויח. הוא רק שילבש חולצה לבנה ויוריד ככה את הפאות, יסלסל אותם, קצת יאריך קצת הזקן, 500 כל חודש. עסקה טובה, לא? אז אמרתי לו, נו, אז הוא אומר לי, אז אתה מבין למה אבא שלי כולו בלוף? למה הוא לא בא ואמר לי, אני אתן לך $500 שתפסיק לחלל שבת? למה זה לא שורף לו את הלב, אבל זה שאני עכשיו עם הפאות לא ככה ועם הזקן, זה הורג אותו, והחולצה שלי היא תחלת במקום לבן. מתעסק בשטויות, אבא שלי. אתה מבין למה כולו בלוף? לכן אני לא יכול לשמוע ממנו לא תורה ולא מוסר ולא כלום, כולו שקר! אז אני סיפרתי את המעשה הזה בבלז. אמרתי להם, למה אתם מתעסקים בתפל ועוזבים את העיקר? אמרתי, יש דברים יותר חשובים מהצבע של החולצה ומזה. אומנם זה חשוב, אני אמרתי להם, בנימה מתנצלת. אז אני אמרתי להם דוגמה. אמרתי להם, לפעמים אני הולך להתפלל אצל החסידים. אצל החסידים זה כמו מפעל, צבא, כל רבע שעה מניין, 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 כל ככה, כל הזמן. איפה שאתה רק בא, כיתה פה, כיתה פה. זאת אומרת, המניינים זורמים. מתי שאתה נכנס? אחד כמוני אין לו יום, אין לו לילה, לפעמים אני מגיע ישר מההרצאה השנייה של הלילה, ישר לנץ.
לפעמים עניין יותר מאוחר. אתה לא חי חיים מסודרים, אתה עובד עם הציבור, זה בעיה. אז אני אומר, אני מספר להם עכשיו, אני אומר, תראו, שמה יש את חמשת הדיברות של וישניץ. מה? חמשת הדיברות, מה הם? דיברה ראשונה, חייב להתפלל בעברה חסידית. דיברה שנייה, חייב כובע. דיברה שלישית, חייב את החוט הזה, גרטל. דיברה רביעית, חייב לבקש רשות מן הגבאי, שזה הגיוני, צריכים לבקש רשות מהגבאי, לא כל אחד בא ונהיה שליח ציבור, כן? ודיברה חמישית, חייב מקווה. לפני התפילה, חייב מקווה. חמשת הדיברות של וישניץ. אז אני אמרתי, עכשיו יבוא איזה בעל תשובה צדיק שעמל בתורה. לא היה במקווה נגיד היום. עמל בתורה, לומד, עובד על המידות, לא מדבר לשון הרע וכו', אין לו את הגרטל. יש לו כובע, לפעמים אין לו כובע, טוב. עכשיו הוא בא לשם, הוא לא מדבר עברה חסידית. אז יגידו לו, אתה פסול מלהיות שליח ציבור, כי אתה לא עומד בחמשת התקנים פה. לעומת זאת יבוא אחד שעומד מול המכונת קפה מהבוקר עד הלילה, כל היום מפטפט כמו סקנה בתשעים לשון הרע בלי הפסקה. איך שהוא מגיע, יעמוד כבודו ויתפלל עבור כולנו וישלח את כולנו לגיהנום אקספרס עם הלשון והפה המתונף שלו. אז אני אומר להם את זה בבז, לא יודע איך היה לי אומץ, אחרי זה חשבתי לעצמי איזה שוטה אני בתוך המאור שלהם להגיד להם כזה דבר. אז אני אמרתי להם, מה זה עכשיו? למה לא כותבים? מי שיודע בעצמו שמדבר לשון הרע, שלא יבקש להיות שליח ציבור. דברים כאלה תכתבו. מה אתה כותב דברים? אף אחד מכל החמישה זה לא דאורייתא ואפילו לא דרבנן. זה רק מנהגים. זה חשוב, והדברים הכי חשובים בעולם, כלום, מקבלים כל אחד. אז פתאום אני רואה שבזמן שאני מדבר, ראש ישיבה ועוד איזה רם חשוב שם, שולחים אחד לשני פתקים. אמרתי, מה מחכה לי בסוף הדרשה, מי יודע למה מכינים לי, עשו לי לינץ' פה. אבל אמרתי, מה אכפת לי, מה, חרם הם לא יכולים לשים אותי, אני מחר טס חזרה לאמריקה. אז איך שנגמרה הדרשה, מיד הראש ישיבה חטף את הרמקול, ואמר, מחילה מכבוד הרב, יש כאן, אני חושב, איזה אי הבנה. אצלנו החסידים, הלבוש יותר חשוב מהכל. יותר חשוב משמירת שבת. ככה מפורש הוא אמר. אומר, עדיף לנו שחסיד יהפך למחלל שבת ויהיה לבוש עדיין כחסיד, מאשר ישמור את המצוות וירד מהלבוש. ואז התחיל להגיד, בני ישראל לא שינו את לבושם ואת שפתם במצרים וכו', ובזכות זה נגאלו, נתן ככה איזה שתי דקות דרשה, וככה נגמר. כשיצאתי החוצה, רצו אחריי כל החסידים. אנחנו איתך, אנחנו לא איתו, אנחנו יודעים שאתה צודק, זה האמת של התורה, לא מה שהוא אומר. זאת אומרת, אתה רואה פה, קרה פה מעשה מאוד מעניין, אבל באמת, עוד פעם, שלא להבין אותי לא נכון, גם החיצוניות חשובה ואסור לזלזל בה, אבל מה עם הפנימיות? מה עם הפנימיות? לוקחים את החיצוניות ועוזבים את הפנימיות? טוב, בואו נתקדם הלאה. כתוב בנביא, בימים כאלה אנחנו רואים איך התקיימו דבריו. הנביא ישעיה כותב, לכן שמעו דבר השם אנשי לצון, לצון, לצים, ליצנים, אנשי לצון, מושלי העם הזה אשר בירושלים. תראו איך כל מילה מתאימה, בול בסלע. כי אמרתם, קראתנו ברית עם מות, עם מוות, ועם שאול עשינו חוזה. שוט, שוטף, כי יעבור לא יבואנו, כי שמנו כזב מחסנו ובסתר נסתר, ובשקר נסתרנו. לכן כה אמר השם אלוקים, הנני עושד בציון אבן, וכופר בריתכם את מוות, וחזותכם את שאול לא תקום.
שוט שוטף כי יעבור וייתם לו למרמס, חס ושלום. משפט מזעזע זה. קודם כל, כשברוך הוא כבר הכין לנו נבואה על הימים האלה, שישלטו בירושלים אנשי לצון, אנסה, שיש להם דמיונות שאפשר לעשות שלום עם הערבים. בכלל לא מבינים מה זה ישמעאל, לא ראו בחיים שלהם, לא קראו זוהר, לא יודעים מה זה ישמעאל. לא מבינים מה תפקידו של ישמעאל בבריאה בכלל. לכן הם חיים בדמיונות ועושים כל מיני הסכמים פוליטיים ומראים את מצבנו משנה לשנה. כמו שהגאונים הביאו לנו את ערפת וחבריו מתוניס, ומשם התחילו כל הצרות. הכניסו אותם לתוך המדינה, יושבים לנו על ארץ הקודש, אוכלים אותנו מבפנים ביחד עם ערביי ישראל וחצי מהעם שהם שמאלנים, שעושים את הנזק הכי גדול. וממילא אנחנו המיעוט הנורמלי כביכול, שאנחנו עוד יודעים מה רצון השם, מה התורה אמרה, מי זה באמת ישמעאל, וגם אבותינו באו מארצות ערב, כבר אנחנו מכירים את המנטליות, יודעים עם מי יש לנו עסק. אבל אני רוצה להגיד לכם, תראו דבר מעניין, אני אקרא לכם איזה קטע, ותכף אני אקשר בין שני הקטעים. חזקיהו המלך הצדיק היה בנו של אחז הרשע. כשאביו נפטר, מת, הוא גרר את עצמות גופת אביו על מיטה של חבלים, וחכמים הודו לו. חכמים אמרו, טוב עשה. תחשבו עכשיו, יש איזה אחד צדיק, יש לו אבא, אני יודע מה, שמאלני, בוגד במדינה, הוא בעד הערבים כל היום וכל הלילה, וגם כן לא שומר מצוות. הוא אומר, אלה הוא נפטר, אז אבא, הבן שלו, האברך, שם את אבא שלו על ככה איזה חתיכת עץ, קושר אותו לסוס, ומתחיל הסוס ללכת, וכולם עכשיו ברחוב רואים את הגופה של אבא שלו ככה נגררת על הכביש, ובאים כל החכמים ואומרים, שקויח, שקויח. אומרים שקויח, חזק וברוך, חזק וברוך מימין, שקויח משמאל. מה יעשו עכשיו בארץ? ישרפו את הישיבות השמאלנים. מה זה? זה התורה? זה מה שאתם למדים? תראו משהו מעניין. אומר, הוא הוכתר למלך יהודה בגיל 25. פתח את דלתות בית המקדש מיד, חידש את עבודת בית המקדש, ביער את הבמות, חיסל את האלילים והשירות, הכין את נקבת השילוח, בטח הייתם שם בטיול בילדותכם, כדי להבטיח מים לאנשי ירושלים בעת המצור, מנע את המים מהאויב אשור, והפלא הגדול שהחוצבים נפגשו גרזן בגרזן, התחילו מצד אחד מאות מטרים, מצד שני, אפילו בימינו לא מצליחים להגיע לכזה דבר, עם כל הציוד שיש היום והגלאים וכו', הם נפגשו, החפירות נפגשו פנים בפנים, פלא פלאים. רואים שהיה פה סייעתא דשמיא, היה לו סייעתא דשמיא גדולה. אף על פי שזה לא חציבה בקו ישר, לא לשכוח, ימין, שמאל, ימין. בסוף נפגשו בדיוק באותו מקום, זה קשה מאוד לחצוב עוד בזמנם, בלי מקדחות, לעבודה ידנית עם גרזנים. עבודה כזאת צריכה לקחת שנים. דבר שאפילו בימינו הוא כמעט בלתי אפשרי. אורך הנקבה 533 מטר. בקו אווירי, 320 מטר בקו אווירי, 80 סנטימטר רוחב, גובה בין מטר לשלושה מטר, תלוי איפה. ועכשיו יש לנו קושייה עליו, אביו של אדם שהיה רשע גדול, ונגזרה עליו מיתת בית דין, עדיין אסור לבנו לבזות את גופת אביו. זה גמרא בסנהדרין עמוד עין. אי אפשר לבזות את גופת אביו, אפילו היה רשע. אז מה עשה עכשיו חזקיהו? איך עשה כזה דבר? ועוד חכמים הודו לו. התשובה, הרמב״ם כותב בהלכות ממרים, פרק ה', אומר, אביו היה בוגד שבגד בעמו. בוגד שבגד בעמו, יש לו דין שונה משאר הרשעים. בוגד שבגד בעמו, יש לו דין. יוצא עכשיו שיש לנו עשרות אלפים כאלה שבוגדים בעמם.
שהם באמת האויב האמיתי שאוכלים אותנו מבפנים, כל אנשי השמאל והערב רב, כמו שהזוהר אמר, שישלטו בארץ צאצאי הערב רב, ואנחנו צריכים להתמודד איתם עכשיו. והרי כתוב, רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. זה גמרא בעירובין יוטט. אפילו על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. ואלה לא שווים בתשובה, אלא רק ממשיכים הלאה, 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 עד שלא יישאר מאיתנו זכר. לכן, אנחנו עכשיו במצב, את צרי ליעקב, ונקווה שממנה יבשע. כי אם לא, חס ושלום, ראיתם מה הסוף של הנבואה של הנביא ישעיה? מה הוא כותב בסוף דבריו שם? שאנחנו נמשיך עם הכזב והבלוף שלנו, עם כל ההסכמי שלום המטופשים האלה, והייתם לו למרמס. זאת אומרת, הם ירמסו אותנו תחת כפות רגליהם עם מחשימם, אלה הישמעאלים. כמה צריכים להיזהר, כמה אנחנו במצב, זה או לכאן או לכאן. או הוא ממנה יבשע, או חס ושלום, והיה לו למרמס. לכן, עכשיו, במקום להתעסק בשטויות, צריך להתעסק בתורה, בעבודה על המידות, בעירת שמיים. כיוון שזמננו עוזב, יש לנו עוד, אני מבין, עד 5, נכון? אוקיי, אז בחצי שעה הזאת נחליף נושא ונדבר בעניין שאמרתי לכם קודם. יש היום כל מיני מבינים למיניהם שפתחו אתרי אינטרנט כדי לנגח את ההוכחות ואת כל תנועת התשובה שיש בארץ ובעולם, בטענות שהנה כן יש טעויות בתלמוד. מה אתם אומרים שאין טעויות וכו'. וממילא הרבה מן הרבנים הם נבוכים. ששואלים אותו למשל, איך אתם אומרים בגמרא בשבת שמותר להרוג קינה בשבת, שקינים אינם פרים ורבים? הנה נראה לך במיקרוסקופ, קינה יש לה זכר ויש לה נקבה, והביצים יוצאים מיחסים בין זכר לנקבה. ואם תהרוג את הקינה הזאת, זה כמו להרוג כלב, כמו להרוג חיה אחרת. זה חילול שבת, אז מה החכמים מלמדים אותך לחטוא בשבת, ביסורי קראת? זה אחת הקושיות. יש קינות שמתרבות בעצמן. אז עכשיו... הרבני כותב במאמרה. מה הוא כותב? שיש גם כזה וגם כאלה. זה השאלה, האם באמת הוכח שיש כאלה היום בדורנו קינים שמתרבות מעצמם? לטעון טענה אפשר. יש כזו הוכחה שבודדו את הקינה הזאת ללא שום מגע של נקבה, ונהיה מאחד, שניים ושלוש וארבע על איזה חתכת נייר במעבדה? צריכים לברר את זה, אני לא בדקתי. אם יש כזה דבר, אז ממילא אין קושייה, זה פשוט. אנחנו מדברים על הצד שאין כזה דבר. בואו רגע רק נבין. יש עוד הרבה קושיות אחרות, נחש מתעבר לשבע שנים, כל מיני דברים מסוימים. אז קודם כל בואו רגע נעשה סדר בדברים. הרבה לא יודעים, יש אנשים לומדים גמרא 20 שנה, יגיד לך כל דף, כל סוגיה, כל רש"י, כל תוספות, אבל לא יודע איזה יסוד חשוב בגמרא. הגמרא מחולקת לשלוש קטגוריות. שלוש קטגוריות, מה הם? קטגוריה אחת זה מה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא בהר סיני. זה מה שאנחנו קוראים תורה שבעל פה. משניות, אחר כך זה נהיה גמרא, אבל מה שקיבלנו, אינפורמציה אלוקית במעמד הר סיני, משה הוריד את זה מההר בעל פה, יש את הספר. שזה התורה שאנחנו יודעים, 304,805 אותיות, ויש את התורה שבעל פה, שבלעדיה אי אפשר לקיים מצווה אחת מתרי"ג מצוות. כי הרי בתורה שבכתב אין שום הסבר איך לקיים אף אחת מן המצוות. להפך, אם נדבק בטסט של התורה שבכתב, נעשה את המצוות הפוך. כמו הקראים, שלא נשאר מהם זכר, אתם רואים בעצמכם, וכל שאר הכתות. דרך אגב, כל אלה הכתות האלו הם גם כן משקרים. למה? אני אסביר לך למה. כי אם הם טוענים שהם הולכים רק עם התורה שבכתב, ממילא אתה תראה שיש להם הרבה דברים שהם עושים, כלומר תפילין או תלית, מאיפה הם יודעים איך להכין תלית? הרי בלי תורה שבעל פה מעולם לא יודעים מה זה תלית בכלל. איך יודעים? חוטים, קשירה, צמר, פשטה, איך יודעים את כל זה? זה דבר אחד. דבר שני, פעם אמר לי איזה רפורמי אחד, אמרתי לו, אתה מניח תפילין? אומר, כן. אמרתי לו, מאיפה יש לך תפילין? אומר, קניתי. אמרתי לו, ואיך הכינו את התפילין האלה? איפה כתוב בתורה שבכתב איך להכין תפילין?
יש לך פרט אחד בתורה שבכתב, מה זה בכלל תפילין, איך מכינים. סך הכל כתוב, היה לאות על ידיך, על התוטפות בין עיניך. זהו. מה, איזה אות, איך, כלום לא כתוב. איך אתה יודע שהתפילין יש את המניח, אולי צריך לשים משהו אחר. הרי לשיטתך שאין תורה שבעל פה, ממלא האות יכולה להתפרש במיליון דרכים שונות. כל אחד ימציא אות אחר. אז אתם יודעים, אחרי שאתה מתחיל להראות לו שהוא לא מבין כלום מהחיים שלו, אז הוא מתחיל להתעצבן. אז כבר אין לו תשובות, אז הוא מתעצבן, אז הכל, איך אומרים, יורד מהפסים, מנתק, הצבנת אותו, פגעת בו. למה? אין תשובות לשאלות. אותו דבר הנוצרים, אותו דבר הערבים. תשובות אין להם לטעויות הטיפשיות שיש בדת שלהם. אז ממילא הם מתחילים או באלימות או בגידופים, או שפשוט מנתקים עליך את הטלפון, אחד מהשלוש. נחזור לעניין. אז התלמוד מחולק לשלושה קטגוריות. קטגוריה ראשונה, דברים שקיבלנו בהר סיני. דברים שקיבלנו בהר סיני לא היו ולעולם לא ימצאו בהם טעויות. כי הקדוש ברוך הוא לא טועה, אינו בר טעות, ברוך השם. הקטגוריה השנייה, דברים של היסטוריה, מציאות שהייתה בארץ, דברים שחכמים תיארו, מלחמות, יוונים, רומאים, כל מה שקרה בעולם, בארץ ובעולם, גזרות שגזרו, צומות שגזרו, חורבן בית מקדש, מה קרה בארץ, כמה נהרגו, איזה מלך עשה מה. זאת אומרת, זה נקרא באנגלית current events. איך אומרים את זה בעברית? עניינים שוטפים של דיומה, ענייני דיומה. ענייני דיומה, ענייני דיומה שמשלבים כמובן היסטוריה, כי זה מתאר, מלמד אותנו על מה היה באותם מאות שנים, כן? והחלק השלישי בתלמוד הוא מדע. מדע שכולל בתוכו רפואה. רפואה זה חלק מהמדע. שמה מתחילות הצרות, בחלק השלישי הזה. למה? אני אתן לכם משל ותבינו אותי. נגיד שעכשיו חכם עובדיה היה צריך לפסוק בסוגיה של איזה מחלה מסוימת, אם מותר לעשות לפי הדין את הטיפול הספציפי הנ"ל. כדי לדעת אם הטיפול הזה מותר לפי ההלכה או לא, כמובן שלא מספיק ידע תורני, צריך ידע רפואי. איך מקבלים ידע רפואי? באים לרופא גדול שמתמחה בתחום, מבקשים לשבת איתו איזה חצי שעה, שעה, ולשאול אותו שאלות, ולהבין ממנו את כל העניין, את הפרוצדורה, איך עושים, ומה עושים, ומתי עושים, ותוך כמה זמן, כדי לראות אם עושים כאן מצווה הבאה בעבירה. כי לא בכל מצב מותר לעשות את הטיפול, אם זה גם יגרום לעבירה מסוימת, כן? אז במילא הפוסק, הוא צריך לקבל את הנתונים מהרופא. עכשיו שהרופא ליבן לו את כל הסוגיה, הוא מבין, ואז הוא פוסק. וכותב את זה בספר, והספר התפרסם בכל קצוות תבל וכו'. בואו רגע נתאר מצב שכעבור, נגיד, 50 שנה, עולם הרפואה התפתח וגילה תגלית חדשה, כמו שכל הזמן קורה, ופתאום התברר שכל הנתונים שהרופא נתן לחכם עובדיה בדור שלנו, בשנה שלנו, בעצם הרבה מתוך זה לא נכון. שהוא אמר לו שעושים ככה, קורה ככה, פתאום התברר שזה לא נכון. עכשיו בעצם יוצא שהפסק של הרב הוא לא נכון. כי הפסק היה מבוסס על הנתונים שהרופא המומחה העולמי נתן לו לפני 50 שנה. אבל המומחים עכשיו באמצעות כל מיני מכשירים וטלסקופים ומחשבים שיש להם היום, יודעים דברים שהרופאים לא ידעו לפני 50 שנה. ואנחנו הרי יודעים שהעולם כל הזמן מתפתח מבחינה טכנית. יבוא עכשיו איזה כופר בעוד 50 שנה ויקח את ספרו של מרן ויגיד, הנה, אתם רואים, אתם חושבים שהרבנים יודעים הכל? הנה, הם לא יודעים מה הם מדברים. בוא תראה איזה שטויות הוא כתב. בוא, בוא, הנה, תראה. זה הגיבור שלכם? כל טיפש היום יודע שזה לא שייך. מה שכתוב כאן בכלל יכול לגרום ליותר מוות מאשר חיים. אז אתה רוצה לשמוע על הרבנים או שאתה רוצה לשמוע על הרופאים? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, הטענה הזאת היא טענת אמת או שהיא טענה שקרית ואפילו זדונית? מה אתם אומרים? בעוד 50 שנה שיבוא הכופר ויטען נגד הרב ויביא את הספר שלו, יש לו באמת טענה נגד הרב?
אין לו שום טענה נגד הרב. הטענה שלו היא אך ורק לרופא שטען שמה שהוא נותן זה מידע מהימן. היום מתברר שהמידע שהוא נתן הוא לא נכון. גם בזמן חז"ל, החכמים לא כולם היו רופאים. אמנם היו ביניהם רופאים, אבל הגויים היו רופאים יותר גדולים. מה הראיה? כשרבן יוחנן בן זכאי היה נשיא, והיה מצור על ירושלים 3 שנים, רבי צדוק היה צם 3 שנים בתעניות, שבאו ונכנסו לארץ אחרי שרבי יוחנן בן זכאי הלך להיכנע לקיסר. הוא אמר לו, תבקש ממני איזה בקשה לפני שאני נוסע לרומא, שאני יגשים לך את המשאלה. אמר לו, אל תיגע במשפחתם של רבן גמליאל, כי ממנו יבוא המשיח. אל תיגע ביבנה, יש איזו ישיבה ביבנה, שם הייתה סנדרין, אותם אל תיגע בהם. הוא ידע שזה העתיד של התורה. אז הוא ביטח את משיח, הוא ביטח את התורה, ואמר לו, יש כאן איזה אחד שהוא חולה מאוד, עקבה שלו נהיה כמו חתכת נייר. תיקחו את הרופאים שלכם, שירפאו אותו. ואז הרופאים הגויים באו, והיה להם טכנולוגיה כנראה מתאימה לאותו זמן, וריפו את רבי צדוק. מה הרופאים היהודים שהיו בירושלים, אף אחד לא ידע לרפא אותו, מכאן רואים שלא. דווקא הרופאים הגויים ידעו לרפא אותו. זה לא סתירה, גם היום יש חוכמה בגויים, תאמין. הגמרא אומרת, הרמב״ם בעצמו נתן קרדיט לכמה מהגויים וכו'. בקיצור, אין כאן סתירה, זה לא סותר שום דבר. חוכמה בגויים יש, רק מה, גם הם טועים. גם החכמים של הגויים טועים. למשל, אני אתן לכם דוגמה. במשך שנים, חכמי ישראל וחכמי יוון, היה ביניהם הרבה עימותים בסוגיות פילוסופיות. אחד הסוגיות היה, ממה מתהווה התרנגול, האפרוח? מהצהוב או מהלבן של הביצה? אלה אומרים לבן, אלה אומרים צהוב. מה אתם אומרים? התרנגול, האפרוח, שאחר כך נהפך לתרנגול. האפרוח בוקע מהביצה. האפרוח זה הלבן שבביצה או הצהוב שבביצה? מה? לא, לא, אבל שניהם בסדר. ייתכן שהצהוב זה האפרוח והלבן זה האוכל שלו. ייתכן שהלבן זה האפרוח והצהוב זה האוכל שלו. מה אתם אומרים? שבעצם אין לו אוכל. שניהם זה אפרוח, גם הלבן, גם הצהוב, ואין לו אוכל? אז איך הוא חי עד שהביצה נבקעת? הרי אנחנו מתפארים שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל, כן? מביצי קינים עד, איך אומרים? עד קרני רעמים. אז ממילא הקדוש ברוך הוא סידר כבר להפרוח את כל מחסורו עד שתיבקע הביצה. זה היופי, שהקדוש ברוך הוא דאג, מידע שאין קשר בין האמא לתינוק, וממילא הוא מוגן במכסה, אז ממילא אין גישה, אז הקדוש ברוך הוא סידר שיהיה לו להפרוח אוכל. אז ממילא אחד מהם חייב להיות האוכל, אז מה אתם אומרים? אז אני אגיד לכם, שניהם אוכל, גם הצהוב, גם הלבן. אז חזרנו לקושייה, אז ממילא מאיפה בא האפרוח? אז מהאוכל נהיה האפרוח? התשובה, יש בתוך הביצה זירון מיקרוסקופי, קטן מאוד מאוד, לעולם אפשר לראות אותו בעין רגילה, צריך מיקרוסקופ. קטנצ'יק מאוד, שממנו מתפתח האפרוח. יוצא שגם חכמי ישראל וגם חכמי יוון, שניהם טעו. שניהם לא ידעו על הזרון הזה, כי לא הייתה דרך לדעת, לא היה מיקרוסקופ, זה לא כתוב בתורה, ולא קיבלנו את זה בהר סיני. אז מעיניים לחכמים לדעת כזה דבר. מה, כל סודות הבריאה הם יודעים? לא, אל תסחף. חכמים היו ענקיים בתורה, במידות, באידיאולוגיה וכו'. במה שקיבלנו בהר סיני הם היו גדולים. מה שהשם לא נתן ולא לימד, לא הכל השם לימד. יש דברים שהשם השאיר, זה אין נפקא מינה לתורה ולהלכה. מה, כל דבר הקדוש ברוך הוא יגלה לך? אם ככה הקדוש ברוך הוא היה צריך ללמד אותך מה יש בכל גלקסיה, מה יש בכל כוכב, מה זה נוגע לתורה? השם לימד, סליחה? בן דבר גמר, הפוך בה, והפוך בה. וכל הבא, רק כתוב עליו, על הפסוק, עלו זה בנגב, גילו לו 3,200 סודות, שאחד מהם היה אותו כל הרפואה, ועל כל המחלות, וכל התקופה שלו. אז הנה, תראה, למשל, הרבה מרפואות חז"ל של הרמב״ם, היום מראים לך הרופאים שזה לא רק לא מועיל, זה מזיק. אז אנחנו נותנים תשובה
נשתנו התוואים. גם זה נכון. יש עשרות ראיות, יש לי כאן במחברת, על דברים שהיו בזמנם א', והיום זה הפוך. השתנו התוואים. מה אומרת גמילי? קבלה על אחד המשה מסיני, שהביצה של הקינה מתאהבה. או, בסדר. אוקיי, אז יש כמה אפשרויות עם הקינה. א', שהקינים האלה נעלמו מן העולם. נכחדו, יש הרבה חיות שנכחדו מן העולם. לפני 2000 שנה, בזמן חז"ל, הייתה כזו קינה, והיום הם לא קיימות. זה אפשרות אחת. ויש עוד אפשרות. כתוב שמשה רבנו עלה להר סיני, ולא ירד אחרי 40 יום, הקדוש ברוך הוא יראה להם את מיתתו באוויר. כן. מי שרוצה לראות משה מת, רואה משה מת. מי שרוצה לראות קינה מתאווה, הקדוש ברוך הוא מראה לנו להתרסקה קינה מתאווה, ולא מתאווה. אני לא הייתי מסכים עם מה שטענת עכשיו, כי אם היית צודק מה שאתה טוען, אז בעצם איבדנו את כל התורה ואין אמת בעולם. כי על כל דבר אנחנו יכולים לטעון, הנה, זה מה שיש, זה מה שאנחנו... אתה רואה א', אנחנו רואים ב'. הנה, עם ישראל ראו את משה רבנו מת. כן, השטן נראה להם את משה, זה כתוב מפורש. לא, אבל כולם ראו. כשאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. נכון, אבל לא נותנים לאדם תעתועים. הקדוש ברוך הוא לא מתעלל באדם, אלה שמביא לו עכשיו את אליהו הנביא, שיגיד לו לעשות הפוך, כל מיני דברים. זה לא עובד ככה. יש אמת בעולם, יש מציאות גם. אי אפשר להתעלם מן המציאות. אבל בואו אני רק אלבן לכם את הטענות של הכופרים, כדי שתדעו, אם פעם אתם נתקלים בזה, לפחות שלא תתרגשו. דבר ראשון, בדברים שקשורים להלכה, למשל, אין חידושה של לבנה פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי השעה ו-73 חלקים. זה החשבון של חידוש הירח, לעולם לא יהיה פחות מ-29.530590. לעולם לא יהיה פחות מהמחזור הזה. למה הקדוש ברוך הוא הביא לנו עכשיו מדע בתוך התלמוד, תורה שבעל פה? זה הרי מדע אסטרונומי זה, זה לא פשוט. זה דבר שרק עכשיו ב50 שנה האחרונות המדענים גידלו, נאסא והגרמנים. ועלה להם מיליארדי דולרים ומחקרים ומדידות. זה כבר כתוב לך בתלמוד דבר מדהים שאף אדם לא יכול היה לדעת אותו. רק בורא עולם יכול היה לתת את המספר הזה. אין על הדבר הזה עוררין. מצד שני, כתוב שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ. והמציאות מראה שזה הפוך, כדור הארץ הולך סביב השמש. מראים לך את זה בחוש, אתה רואה את זה בתמונה, בווידאו. אז מה? אם השמש סביב הכדור או הכדור סביב השמש, אין נפקא מינה להלכה. יום, לילה, זה ההלכה. מה אכפת לי מה מסתובב סביב מה? מבחינתי זה משנה מה זה הסביב מה? זה לא משנה. זה השם לא נתן בהר סיני. זה היוונים סברו בסברה הגיונית מאוד. הרבנים אמרו, מה מסתובב סביב מה? המשרת מסתובב סביב המלך, או המלך מסתובב סביב המשרת? מה מסתובב סביב מה? מה אתה אומר? יש מלך עכשיו יושב, והמלצר מסתובב סביבו ומגיש לו, או שהמלצר יושב עם הדברים, והמלך הולך מסביבו? מה הולך סביב מה? המשרת הולך סביב המלך, נכון? המלך יושב, כמו מלך, והמשרת, משרת אותו, רץ, בא מסביב. אז אמרו היוונים, אנחנו זה העיקר של העולם, הבורא שם אותנו פה. אנחנו שולטים בטבע, יש מאורות, יש כוכבים, טוב. אנחנו מנפטים לפי הכוכבים, אנחנו מתחממים מהשמש, השמש מביאה לנו אור. ממילא מסתבר שהשמש היא הולכת מסביבנו ומאירה את העולם. והיא מחממת את העולם לפי רצון הבורא. הסברה היא מאוד חכמה. היא לא הייתה ניתנת להוכחה עד שלא גילו לוויינים וטלסקופים ששמים בחלל. היום רואים מציאות שזה הפוך, שכדור הארץ הולך סביב השמש. הרמב״ם בעצמו אומר כל מיני דברים מסוימים, ותראו, אני אקרא לכם כמה מהדברים שאני אומר כדי שזה ייראה לכם יותר משכנע. קודם כל כתוב ככה. למשל כתוב במסרת עבודה זרה כ"ד, פרה קודם 3 שנים אינה יולדת. והיום פשוט כל חקלאי, כל מגדל פרות יודע שפרה יולדת, אין שום בעיה. בדרך כלל היום 9 חודשים, זה ההיריון של הלידה. ממילא גם תשמעו טוב, לא יכול להיות שחכמים יעשו טעות כזאת. למה? כל טיפש רואה בימיהם כמה זמן לוקח לפרה ללדת, מה? לא צריך חוכמה מהר סיני בשביל דבר כזה.
אז אם החכמים אומרים לך שהיא הולדת לשלוש שנים, מציאות, זה היה בזמנם, ככה. ובזמננו זה לא ככה. מה הסתירה פה? מה הקושיה בכלל? ככה היה בזמנם, והם תיארו מה שהם רואים. ואנחנו מתארים תשעה חודשים, כי זה מה שאנחנו רואים. או, אז חכה, אני מסביר לך. זה מציאות טבע שהשתנה. לא, באים הכופרים ואומרים, הנה, תראה, יש טעויות בתלמוד. כתוב שם שפרה יולדת לשלוש שנים. תמצא פרה בעולם שיולדת לשלוש שנים היום. אז מה הם עושים מאיתנו צחוק? אתה לא מבין? עכשיו החילוני שמתחיל להתקרב, אומר, או, אם ככה, איך אני יכול לסמוך על זה? כולם גמרה, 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 גמרה מלאה בטעויות. צריך להבדיל, לחלק מה שהשם נתן בהר סיני, שם לעולם לא יהיו טעויות, אבל השם נתן רק דברים שיש בהם נפקמינה להלכה. שומע? רק דברים שצריכים לדעת אותם, כי כיוון שזה נוגע לדין, להלכה, או לפסוק מסוים בתורה. זה השם נתן. דברים שאין להם סתם ידע כללי, אין נפקמינה להלכה, יש דברים שהשם נתן, יש דברים שלא נתן. מה שהשם לא נתן, היוונים נתנו, והחכמים העתיקו מהם וסמכו עליהם, שהם חכמי המדע והתכונה, שהם יודעים מה הם מדברים. והיום אחרי 2000 שנה, חלק מהדברים היוונים צדקו, חלק הם לא צדקו. בגלל שהיוונים טעו, וזה הידע שהיה מקובל בעולם לפני 2000 שנה, בענייני רפואה ובענייני אסטרונומיה, או בענייני מתמטיקה וכו', והיום מתברר אחרת, צריכים לדעת שזה לא סותר כהוא זה תורת ישראל. אפילו שזה מופיע בתלמוד, זה טעות מאוד נפוצה. יש גם הרבה רבנים שעושים טעות גדולה, שהם נלחמים ראש בקיר, ואומרים, לא נכון, זה לא טעות, זה שטויות. הם רק עושים לנו נזק יותר גדול, כי אחר כך גם הרבנים מאבדים את הקרדיט של דורנו. אומרים, תראה את זה, ראש בקיר מתווכח. מראים לך 200 טעויות, שכל טיפש יודע שזה לא נכון, זה לגבינו. אז צריכים לדעת איך להסביר אותם. א', חלק מהם לא באו בכלל מהתורה, זה ידע שהיה מקובל בעולם, כמו שהיום רבנים כותבים בספרים שלהם דברים שמקובל היום בעולם, ייתכן שבעוד 100 שנה זה יתברר אחרת, אין כאן שום סתירה לעיקר הספר. אם רב חיים רבי יכתוב עכשיו ספר בענייני הלכה, ויכתוב איזה דבריו של איזה פרופסור גדור מבלינסון, שהוא מקובל בעולם כמספר אחד, ובעוד 30 שנה יתברר שהפרופסור הזה טעה, אז מה תגיד, שהספר בעוד 30 שנה הוא לא טוב לגבי הלכה? ההלכות והתורה וזה הכל תורת ישראל. והמידע של הפרופסור, שם הקטע הזה צריך תיקון, כי הפרופסור טעה. אני רק אומר לגבי קנאה, לגבי קנאה כמו אומר שזה קבלה, זה לא רק למדע. אז אני אומר, לגבי קנאה, ברור ופשוט שחכמים אמרו את זה בזמנם, אז יש אפשרות אחת שבאמת הם ראו את הקנאה הזאת, אבל עוד פעם אני מסביר לך, לדעת את זה מידע אי אפשר היה, כי הקינים הם מאוד מאוד קטנות, ואתה לא יכול לראות עכשיו ביצה של קינה, אתה צריך מיקרוסקופ בשביל זה. אז החכמים לראות קינים מזדווגות בלי טלסקופ זה קשה, בלי מיקרוסקופ זה קשה מאוד. אז ממילא יודעים שזה קבלה, כי הם לא ימציאו כזה דבר, במיוחד שמדובר פה באיסור קרת. אז אני מסביר, זה בדיוק, אתה אומר בדיוק כמוני, רק תנסה להבין אותי. אני, מה שאני אומר הוא ככה, לבוא ולטעון את זה מבחינת, הנה אנחנו יודעים מדע, ואנחנו רואים שהזכר מזדווג עם הנקבה, הם לא יכולים לכתוב, כי אי אפשר לראות את זה בלי מיקרוסקופ. זה שזה קבלה, מסתם זה עבר מדור לדור, אבל איפה אותם מקינים היום? אז על זה אני מדבר. או שהקינים האלה נכחדו מהעולם, הוא טוען שהם קיימים עדיין בעולם. זה שמראים לך שיש קינים שכן פרות ורבות היום. עכשיו, האם אנחנו בתור שומרי שבת נערוק קינים בשבת? התשובה היא לא. אין לנו רשות לערוק קינים בשבת. אז אני אגיד לך למה לא. אני לא חלילה בא לחלוק. בגלל שיש כל כך הרבה סוגים. והקינה הזאת שחזל דיברו, נגיד שהיא קיימת בעולם, אבל שאר הקינים הם רוב. והקינים ההם הם כן זכר ונקבה. ולהרוג אותם זה חילול שבת. הבנת? אז לכן, אם אני ירא שמיים, אני לא אקח סיכון. וגם אני אתן לך דוגמה. יש דברים שיש מחלוקות בין הרב עובדיה לרב אלישיב בענייני שבת. לפקוח פקקים, לא לפתוח. אפילו שאתה פוסק כמו הרב עובדיה, אם יש לך גדול דור שאומר לך שזה איסור קרת, או לכל הפחות איסור דרבנן, למה שלא תחמיר כמו הפוסק ההוא? אפילו הרב שלך פסק שמותר. בענייני קרת, למה לא להחמיר? ככה חכם בן ציון שיטתו הייתה.
אומר גם אנחנו שיטתנו שאנחנו מתירים. סוף כל סוף יש גדול עולם שטוען שזה איסור קראת. איך אתה לא ירא מן הדין? אין דבר סוף גם. נכון? אז בכל משתיל מה? תחמיר. לא באיסורי קראת. באיסורי קראת צריך... לא יודע, אני הייתי רועד באיסור קראת. בתורת חומרה. לא, לא, כן. לא אמרתי שאפשר לנקוט נגדו סנקציות ולהגיד שהוא רשע. לא. יש לו על מי לסמוך. אבל אני אומר, אתה לעצמך, עזוב עכשיו להורות לציבור. אתה לעצמך, איך לא רועדת לך היד? הרי לפי הרב אלישיב חיללת שבת עכשיו. בקידים אני מאמין שהשם מבלבל אותם, הרב. לכן אני לא מסתכל... טוב, הלאה, בואו נתקדם. נתקדם הלאה. בואו, אני אקרא לכם קטע. תשמעו קטע מהרמב״ם. כתב הרמב״ם במורה נבוכים ג' פרק י' ד'. תשמעו טוב. כתב הרמב״ם במורה נבוכים ג' פרק י' ד'. ולא תבקש ממני לתאם... כל מה שאמרו חז"ל מעניין התכונה עם המצב כפי שהוא, לפי שהמדעים באותו הזמן היו חסרים ולא דיברו בהם על דרך קבלה מן הנביאים, כמו בשאר הדברים שאמרו. כל מה שאמרת עד עכשיו זה רמב"ם מפורש. אלא מחכמי הדורות בעניינים ההם אישרו, שמעום מחכמי הדורות ההם, משמע מהגויים, מחכמי המדע. אז אתה רואה, קודם כל, ברגע שהרמב״ם כותב לך כזה דבר, כל הכופרים בדורנו שבאים ומוצאים כל מיני טעויות למיניהם בתלמוד, אתה חייב לדעת הרמב״ם הזה לצטט לו את זה. חייבים לדעת את זה, והרבה רבנים לא יודעים את זה. הם נכנסים לוויכוחי סרק, לא רק שאינם מועילים, כי נגד האמת אי אפשר לנצח, האמת תמיד מנצחת. ואף חילוני לא ייקח את הצד של הרב, כולם ייקחו את הצד של הכופר, כי הכופר מביא ראיות מדעיות שמה שכתוב בתלמוד ומה שהעולם היום זה דבר והיפוכו. ומילא, ברגע שאתה קורא לו את הרמב״ם הזה, נגמרה הטענה שלהם. לא על הפרה ולא על הנחש ולא על הקינה ולא על הרבה דברים. קינה זה שני. קינה זה שני, אתה צודק, סליחה. קינה זה שני. הרמב״ם הזה, מורה נבוכים ג' פרק י' ד'. עכשיו אני אקרא לכם עוד קטע. כתב הרמח"ל במאמר על האגדות שכתב. עוד צריך שתדע בדברים רבים. זה עכשיו רמח"ל. אוקיי? רמח"ל במאמר על האגדות שכתב. עוד צריך שתדע בדברים רבים מעיקרי הסודות רמזום חז"ל בעניינים מן הטבע או התכונות השתמשו מן הלימודים שהיו מלמדים בדורות ההם אנשי החוכמה הטבעית. רמח"ל בדיוק כמו הרמב״ם, ויש עוד הרבה ראיות לזה, כן? בואו רגע נקרא לכם עוד קטע. יש שואלים, איך ייתכן שחז"ל טעו? הרי כל דבריהם נאמרו ברוח הקודש. הרי מה, לא היה להם רוח הקודש לדעת שמה שהיווני טוען זה לא אמת? זו הקושייה. איך ייתכן שחז"ל הסכימו עם הפילוסופים היוונים בדברים מסוימים, והם רואים שהיוונים טעו? איך ייתכן? התשובה לשאלתם, לא כל דברי חז"ל נאמרו ברוח הקודש. הרי חז"ל עצמם אמרו במסכת סוטה מ"ח עמוד ב', ככה כתבו: מי שמתו חגי, זכריה ומלאכי, נסתלקה רוח הקודש מישראל. וזה היה מאות של שנים לפני חכמי התלמוד. זו גמרא מפורשת שרוח הקודש הייתה לכל החכמים בזמן שלושת הנביאים חגי, זכריה ומלאכי, נסתלקה רוח הקודש. וכן מצאנו שמשה רבנו טעה. איפה מצאנו כזה דבר? איפה זה כתוב? רשב"ם במדבר חף יוד, שאמר שימון האמורים, השם עמד על זה שהוא טעה במה שהוא אמר, כן? דוד המלך, מתי דוד המלך טעה? למה בתורה מראים לך שאפילו הגדולים ביותר עשו לפחות טעות אחת בחיים? כדי להראות לך, עם כמה שאתה גדול, אתה לא הקדוש ברוך הוא עדיין. אז הנה, אני אתן לך קטע. דוד המלך מנה את עם ישראל. איך הוא לא ידע כזו הלכה? אתה רואה שמתו אנשים בגלל הטעות הזאת. ממילא, אתה רואה שגם הענקים ביותר. נתן הנביא.
יש לך יותר גדול מנביא שהיה בדורו של דוד המלך, שדוד שואל אותו, דוד מתייעץ איתו, דוד שבעצמו בעל רוח הקודש ונביא. אז נביא, בא דוד לנתן, אומר לו, אני רוצה לבנות את בית השם, בית מקדש ראשון. אומר לו נתן, מתחיל להרעיף עליו ברכות ושבחים, ואומר לו תבנה והשם יצליח לך וכו'. תקרא שמה. בסוף הקדוש ברוך הוא בא לנתן בלילה, אומר לו, מה אמרת לדוד לבנות את בית המקדש? הוא לא יכול לבנות את בית המקדש, בנו שלמה יבנה. אבל ידיו שלחו דם במלחמה, ידיים ששפכו דם לא יכולות לבנות את בית המקדש. איך הנביא לא ידע את זה? תשובה, נביא לא יודע הכל. הוא יודע מה שהוא מקבל בנבואה. אותו דבר חכם. חכם יודע המון. חכם עדיף מנביא. חכם הוא ענק וראוי לכבד אותו ולהעריך אותו ומעולם חס ושלום לא לפתוח פה נגדו וכו', וזה כבוד התורה, הכל טוב ויפה. אבל אם אתה רואה שכבר משה רבנו אומרים עליו חכמים שטעה, ונתן הנביא ודוד המלך ושלמה המלך ושאול המלך ורבי עקיבא שחשב שבר כוכבא משיח וכולם טעו, משמע גם גדול הדור יכול לטעות. הבנת? זה כבר קרה לגדולים יותר מגדולי הדור שלנו, וכל מי שמכחיש על זה הוא הולך נגד התורה. איך אפשר ללכת נגד מה שכתוב? או שאנחנו אמיתיים עד הסוף, או שאנחנו שקרנים. רק מודים במה שנוח לנו, ומה שלא משרת את האינטרסים שלנו, אנחנו לא מודים. אז ממילא, איך אנחנו נשפיע על הציבור? כי רק דברי אמת, מי שדברי אמת ניכרים, דברי, אני אגיד לך משהו, תשמע, אני... ברוך השם, קיבלתי על עצמי כבר לפני הרבה שנים, לעולם לא להיות בלופר. תמיד להתווכח עם הראיות ועם האמת ולא לסלף לאנשים. גם שאתה יכול לנצח את הוויכוח, אבל רק על פי אמת. ולבדוק ולרוץ ולחקור, בלי, לא ויכוח פוליטי, ויכוח מדעי אמיתי. ואני אומר דברים ואני מביא ראיות וכו'. ואתה יודע, כמו כל חכם בעולם, לא כל אחד יש גם דעות שונות. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. אז אני דיברתי על סמך דבריו של הרב עובדיה ועל הרב בן ציון ועוד כמה אחרים. שאלו אותי, אתה יודע, השאלה מפורסמת, אם מותר לנסוע לאומן, ברסלב, כל השיטה הזאת של ברסלב וכו'. ואני דיברתי כמה דברים ולא מצא חן בעיני הברסלבים מה שאמרתי. לא מצא חן בעיניהם. אז בא אחד מהראשים שלהם, הרב מוטה פרנק, במיוחד אליי לניו יורק, ישב איתי כל הלילה והתווכחנו. אצלי בבית. כל הלילה התווכחנו. אז אמרתי לו, תגיד, מה אכפת לך ממני בכלל? למה באת עד אליי? אז הוא אמר לי ככה, אומר לי, אני אגיד לך, הרבה מדברים נגד. באמת לא אכפת לי. אבל עליך אני יודע שתעשה לנו נזק עצום. אומר, למה? כי אני יודע מכל השנים שאתה לא אומר שטויות. אתה רק אומר דברי אמת. וברגע שזה, אז כבר אנשים אומרים לי, אם מזרחי אומר את זה, אז אני כבר לא נוסע. אז הוא מרגיש עכשיו פתאום לחץ, אז בא לו להתווכח. הוא הקליט את זה. הכל מוקלט. חלק מהדברים הוא הודע לי, חלק מהדברים הוא הראה לי שלא ידעתי, כי אני לא בקיא עולמי בברסלב, לא מכיר את כל הספרים שלהם. וככה נגמר, התחלנו ברוח טובה וגמרנו כאחים. המחלוקות העיקריות בינינו לא רק שנשארו, אלא אפילו התחזקו. התחזקו אפילו. לא היה לו תשובות לשאלות העיקריות שנתתי לו, לא היה לו תשובות. הוא אומר, זה עניין של אמונה, ככה אנחנו מאמינים. אמרתי לו, אמונה פירושו אי ידיעה. אני לא מוכן לבסס את כל חיי על אמונה שמישהו המציא לפני 200 שנה. אתה רוצה? בבקשה, תלך. אני מעדיף לבסס את זה, את האמת שלי, על מה שכתוב בתורה, כי זה ניתן במעמד של מיליוני עדים. על זה אין עוררים. תורה שבכתב, דברים שכתובים בתלמוד, יודעים שזה רק בורא עולם כתב. כל מיני הגיגים והמצאות, איך הרב אמר, הרב עובדיה אמר בישיבת אור החיים, הגיגים, מה לנו עם הגיגים האלה? אנחנו יש לנו תורת אמת, ש"ס, פוסקים, לא השתנה 3,000 שנה. ככה אמרתי לו. אבל מה שכן, איך אומרים, מה ששמחתי, שהתחלנו ברוח טובה, ולמרות הוויכוח, התחבקנו, ואפילו נתן לי $100 תרומה, ולקח דיסקים, והכל בא על מקומו בשלום. זהו, ברוך השם, ככה אני אומר. אתה מתווכח, תלמד לדבר, תרבות דיבור, תשיב על מה ששואלים, תכבד את היריב. סך הכל היריב הזה גם שומר שבת. סך הכל היריב הזה גם אוהב השם. סך הכל היריב הזה גם הרי מחפש את האמת.
אולי הוא טועה, אבל הוא מחפש את האמת. זה לא איזה רשע מוצער שמחפש להיות רשע. גם ששיטתך שונה לגמרי, בית שמאי ובית הלל סתרו אחד את השני בדברים של חיים ומוות ודברים של טמא וטהור, והתחתנו הילדים שלהם ביניהם. התחתנו. היום מי יסכים לחתן את הילד שלו עם הרב שחולק עליו בהלכה בכל סעיף כמעט? זה שופך את דמי זה. ככה הוא יגיד, אתם מציעים לבת שלי שידוך עם הבן שלו, לא יקום ולא יהיה, בן אהבת המרדות. אבל מה? הגדלות שלהם היה שזה היה מחלוקת לשם שמיים. כיוון שאנחנו לא במדרגה הזאת, עדיף לא להיכנס למחלוקות בכלל, כי זה רק יוביל ללשון הרע ורכילות. אם היינו ברמה הזאת, היינו יודעים להתווכח ולהתחבק אחרי זה, והכל בעל מקומו בשלום. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. יבוא משיח, יגיד מי צדק. נסיים, כי זמננו אזל. בדבר אחרון להיום, תנו לי לגנוב לכם עוד דקה ומחילה ממכם. אומר ככה. אומר ככה. כתבו בזמנם, אמרו חז"ל, בית דין אחר בית דין אינם מדייקים. למה? סומכים על הבקיאות של הבית דין הקודם, ובימינו חייבים לדייק, שאז חזקה שלא טעו. היום אין לנו יותר את החזקה הזאת, כי בזמנם היו כאלה ענקים בתורה שאם בית דין הוציא פסק גמרנו. היום אפשר לערער. אז לא היה כזה דבר לערער על בית דין. אמרו משהו חזקה שהם בדקו את הכל מאלף עטף. יש דברים שהשתנו בעולם. דבר נוסף, תראה, כתוב להרחיק את התינוק מצורתו מגיל שנה ומעלה, שמעלה סירחון. בימינו מגיל חודש כבר מעלה סירחון. נראה אותך מחזיק את הצורה של התינוק בגיל חודש וקורא קריאת שמע לידו. אתה לא יכול לנשום בכלל מהסירחון. אבל בזמן העם, כל אוכל שהתינוק יאכל היום, תנסה. תראה שבגיל בחודש, בגיל חודש, כבר יש סירחון מצועתו. אתה רואה שהשתנו התוואים, דברים השתנו. אני אתן לך דוגמה אחרונה ובזה נסיים. כתוב, רואה שיש לו צון, הוא צריך להפריש אחד מעשרה, נכון? מעשר. מים יש לו חמישה שם וחמישה שם, בשדה. חמישה שם, חמישה שם, ומהחמישה האלה נולד אחד עכשיו. נכון? אז עכשיו בעצם הוא העשירי עכשיו שצריך להפריש אותו. עכשיו זה מצטרף או לא? אז הדין הוא, אם אפשר מאיפה שהוא עומד לראות את שני הקבוצות, משמע שהם נחשבים במקום אחד. אז שואלים, אני לא זוכר כרגע איפה זה כתוב, אבל שואלים, מה נקרא, מה המרחק שרואה יכול לראות שתי קבוצות של צון? 18 מיל. היום מיל אחד לא רואים. 18 מיל זה כל מנהטן, אם היית פעם במנהטן. כמו מתל אביב לראשון. הוא יכול לראות. מי יכול לראות כזה מרחק היום? היום 100 מטר, אתה כבר צריך מיקרוסקופ, טלסקופ. לא רואים, השתנו התוואים. הגמרא אומרת, היה איזה רב אחד, שניים מחזיקים את ידו. פעם אחת פרצה אש, הרים את שניהם והתחיל לערוץ ספרינט. אמרו לו, מה זה? איך אתה רץ ככה בגילך ומחזיק את שנינו באוויר? אמר להם, שמרתי את כוחי לערוב ימי. איך אומרים, ניצלתי אתכם שתחזיקו אותי כל השנים, עכשיו הבטריה שלי עוד מלאה, השתמשתי בבטריה שלכם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.